קדושת הזמנים זה הנושא העיקרי של פרשת אמור. יש רשימה ארוכה של כל מועדי ישראל. החל משבת, אחר כך ראשי חודשים, פסח, חג המצות, שביעי של פסח, חג השבועות, ראש השנה, יום הכיפורים וסוכות. כל המועדים האלה קשורים בצורה זאת או אחרת אל בית המקדש. כך עניינו של ספר ויקרא, שהוא קושר את המועדים, את קדושת הזמנים, לקדושת המקום. והרשימה היא מרשימה ביותר, אלא שבסוף הרשימה יש פסוק תמוע מאוד. אני קורא, וידבר משה את מועדי השם אל בני ישראל. הדבר הזה לכאורה הוא טריוויאלי ובנאלי לגמרי. וכי לא ידענו שכשהקדוש ברוך הוא אומר למשה לומר משהו אל בני ישראל, אז זה הרי פשוט שהוא הלך והוא דיבר עם בני ישראל ואמר להם, מה הצורך לומר וידבר משה את מועדי השם? נראה לומר שמשה לימד את בני ישראל כיצד לקדש זמנים נוספים אחרי מועדי התורה. מועדי התורה נועדו להזכיר לנו את המאורעות של יציאת מצרים. כל פעם שלב אחר של יציאת מצרים. אבל במהלך ההיסטוריה הקדוש ברוך הוא ממשיך להתגלות אל עם ישראל. ואת זה הוא עושה על ידי חנוכה, פורים ועוד. והנה מיד לאחר מכן, וידבר משה את מועדי השם בבני ישראל, ויש פרשה, לכאורה שלא במקומה, שמדברת על השמן ששמים בתוך המנורה בבית המקדש. אנחנו רואים כאן רמז אחרי חג הסוכות, מיד לחג שקשור למנורה של המקדש, שעתיד להופיע בהיסטוריה. וזה, אנחנו מבינים, זה חג החנוכה של החשמונאים. כלומר, מתוך המקדש יוצאת קדושת זמנים חדשה. לאחר מכן, יש לנו עוד פרשה קטנה על לחם הפנים, 12 לחמים. הלחם הוא הבסיס של כל סעודה. מדובר אם כן ברמז לחג עתידי שעניינו סעודה שקורה בחודש ה-12 הוא חודש אדר. אם כן יש לנו כאן יסוד לחג הפורים. ומה לאחר מכן? לאחר מכן יש פרשה עגומה. פרשת המקלל. המקלל שהוא אדם שספק שייך לעם היהודי, ספק שייך לאומה המצרית. אמנם הוא עברי מצד אמו משבט דן, מצד שני הוא מצרי מצד תרבותו, מצד אביו, בדומה למשה. משה בתור גואל יש לו שייכות גם לתרבות המצרית וגם לאומה העברית שהיא ביתו. ולכן למשה היה קושי בדיבור. כמו כן גם המקלל הזה. המקלל הזה שיש לו קושי בדיבור, קושי להתבטא, הוא מדבר בחוצפה. וגם הוא בסופו של דבר נסכל כשכל השומעים אותו סומכים את ידיהם על ראשו. כביכול מעין עבודת קורבנות מחוץ למקדש. וזה בעצם מבשר את המועד השלישי שיבוא על ידי החוצפה של בני ישראל בדור המביא את הגאולה, וזה יום העצמאות. אם כך, יש לנו כאן רמזים לתהליכים היסטוריים ארוכי טווח, שיוצאים מן הקודש אל החוץ ומשלימים את קדושת הזמנים על ידי בני ישראל.